לבוא לקברו של הגוהן זה מביל על אוריין ממש. שליימוס! שליימוס! לא ברק עלך, לא ברק עלך. מה יש כאן היום? חורבן? אנחנו איננו הביילים של התירה. לפתוח ישיבה צריך כוחות אדירים. זה מכריז על בוי ראילו. לתירה לא צריך בבחיבו. אין תירו ואבוידו. כמה זמן? יודעים כאן ל-70 שנה, 80 שנה? אז צריכים לנהוג בכל המנהגים האלה. אומר און גרמטיק. מחשבות, איך לפתח, איך לגדל, איך לעשות. וכאן הסתובבו הבחורים, הבחורים דיוקים היו באו. יעדים של יעלה מיום ראש חודש, לא דין בתאריך. דין בתפילה ובאסכולה ובדוש ששורשכם. משלחת חשובה, רבנים, גאונים חשובים, כל אחד לפי מעלתו. אני רוצה להקדים רק מספר מילים. התיירים מחפשים את הקיים, את המחודש. מה חיפשו כאן במקום הזה? מה היפה במקום הזה? אנחנו לא מחפשים את המחודש. אנחנו מחפשים את העתיק על מנת להתחדש. כל מה שאנחנו הולכים לעשות זה אך ורק ללכת שערי הישיבות הקדושות, שאינם. אבל מי כמונו יודע שהם ישנם ועוד איך ישנם. כל מה שאנחנו רוצים זה להתחבר אל כל מקום תורה, אל כל אדם גדול, אל כל שיטה מיוחדת, אל כל אורח חיים מיוחד, אל כל גוון מיוחד. להתחבר על ידי כך שנהיה במקום ונפעיל את הדבר הנהדר ביותר שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, אחד מהדברים הנהדרים ביותר, הכל שהוא נתן זה נהדר, זה כוח הדמיון. הדמיון מוליך שולל כשהוא לא במקומו, אבל כשהדמיון הזה מופעל כדי להבין, כדי להתחבר למקום שרוצים אליו, אין לך רכוש גדול מזה. באמת יש נפקא מינה גדולה בין פרשת שלח לבין הפרשה בדברים. פרשת שלח, הוא שלח לך אנשים. כאן כתוב, בפרשת דברים לא כתוב. שם כתוב שיראו את הארץ, כאן כתוב יתורו את הארץ. תיירות זה דבר אחר. תיירות זה למצוא מה יש ומה אין. אבל לראות את הארץ זה לראות מה היה בה. גם כאן אנחנו רוצים, אנחנו רוצים לראות עד כמה שאפשר. כמובן שאי אפשר להתעלם מהאסונות ומהכאב ומהרע ומהרוע ששלט כאן במקום הזה. גם זה צריך לראות, גם זה צריך להרגיש. אבל בעיקר צריך להשתדל לשאוף אל תוך קרבנו את העבר על מנת להמשיך לעתיד יותר טוב. הקדוש ברוך הוא יעזור שתהיה בהצלחה. משורסי אליון חלונו פני קל במיטב היגויון מהלך הרחמים משורסי אליון חלונו פני קל במיטב היגויון
מלאך רחמים משלסי אליוין חלונו פני קי במיטב היגויון מלאך רחמים משלסי אליוין חלונו פני קי במיטב היגויון אולי, אולי אוכלס המוני וביוי אולי, אולי ירחם אולי, אולי אוכלס המוני וביוי מי קבור כאן באוהל הזה? אף אחד לא יודע אי אפשר להקיף את הדמות הזאת כל שטח שהוא. אין שום ספר קדמון. לא מדברים על תורה שבכתב, לא מדברים על כל מה שנקרא תורה שבעל פה. מדרשים, זוהר, ניגלה, ניסטר. אינני יודע מי קם במהלך הדורות מישהו כזה. הקדוש ברוך הוא שלח אותו משמיו אולי כרמב"ן, אולי כרשב"א אבל בשום אופן אי אפשר להבין במהלך הדורות לא מצאנו, בהיקף כזה לא מצאנו מצאנו היקפים בחלקים של התורה אבל על כל החלקים, מקיף את כל חלק וחלק וכולם כאחד לא מצאנו כאן, בפנים המוהל הזה, קבור הרב פוטוצקי. כשהוא התגייר ונודע הדבר למלכות ולנצרות, אז הם גזרו עליו גזר דין מוות. אלא אם כן, יחזור בו מהתגיירותו. והוא, כששמע שנגזר עליו גזר דין מוות, הוא גזר על עצמו גלות, הוא ברח. הוא ברח כאן ליד וילנה, בעירה איליה. ככה נדמה לי, אם אני מבטא את זה נכון. כאדם שאינו ידוע ואינו מוכר, ישב בבית המדרש לילות כימים ולמד תורה. ילד אחד הציק לו ביותר, על כדי כך שהוא היה צריך להתבטא בפניו באיזה לשון שהילד חשב שהוא מעליב אותו. הלך הילד וסיפר את זה לאבא שלו, היהודי, אלא הלך והלשין לנוצרים שהגרב פוטוצקי שאתם מחפשים אותו בכל העולם, בכל קצווי ארץ, שנים, נסתתר כאן בבית כנסת ליד וילנה בעיירה איליה. הלכו ותפסו אותו. ואמרו לו, או שתחזור בך, מתגיירותך, או שנתנו אותך לשריפה. והוא אמר, אני לא אחזור בי. הגיע לידי המעשה הזה. מזכיר את רבי עקיבא בשעתו. איך אני יכול לקנות דבר כזה בחלון שבעולם? אתם רוצים שאני אחזור בי? תודה לכם שאתם זקים אותי בדבר הזה. זה היה לשונו. העלו אותו למוקד והדליקו את האש. והגאון מווילנה שלח להגיד לו שנקרא כבר אז אברום בן אברום יש לי מהלכים, אני יכול להציל אותך מהמוקד, אתה מסכים? כל זה שאני אומר לכם סיפר רבי חנון בשם החפץ חיים. זה מפורש. עוד מעט אומר גם הסבר של החפץ חיים על כמה דברים. כנראה שגם כשאפשר להציל למוקד, אבל צריך לשאול אם יש רשות. הוא ביקש רשות אם הוא יכול לפעול בשמיים להוציא אותו מן העסק הזה. והרב פוטוצקי אמר, לא! כל ימי הייתי מצטער כמו שלא שרה בעקיבא. ואז, אני אומר את זה לעילוי נשמתו של הרב פוטוצקי, של הגויים מווילנה. פנה אליו ראש התליינים השורפים ואמר אליו,
נו, עכשיו אנחנו נוקמים בך. אבל כשתעלה בשמיים אתה תנקום בנו? אמר להם, אנחנו ננקום בכם? לי יש מה לנקום? אני אספר לך סיפור. ישמע כל הציבור כאן היטב היטב את הסיפור הזה. כשהייתי ילד, אומר הגרף פטוצקי, אברום בן אברום, חצר שלנו חצר מפוארה גדולה, לא חסר למאומה, ואני נוהג הייתי לעשות בובות חימר ולעשות מהם חיילים, הייתי מציב אותם בשורה, זה היה המשחק שלי. זו הייתה הנעתי לעשות. והשכנים, יום אחד הגיעו השכנים, הילדים, וברגל גאווה הלכו ודרכו על הבובות שלי, והבובות שלי נהרסו. רצתי לאבא. אבא, תראה מה השכנים עושים, אתה הרי הגרף, אתה ממונה כאן. אמר לי, אבא, שמע, אלה הם בני עיקרים, הם לא מטורבטים, הם לא מבינים, הם לא עושים שום דבר בכוונה. אבל אתה, איזה חינוך קיבלת, לא נאה לך לנקום בשביל דבר כזה של בובות חימה. ואני שמעתי בכל אבא, חשבתי שאני אגדל, ואני אגרף, ואני אוכל לעשות כל מה שאפשר לעשות, עד אני אקח מהם נקמה. ומה אתה חושב? גדלתי. היה מונח לי במוח לקחת נקמה באלה שרמסו את בובות החימר שלי. הרי זה בובות חימר. ומה אתה חושב? שיש לי נקמה לקחת בשביל הבשר והעצמות שלי שאתם לוקחים? זה... עד רבה, תודה לכם שאתם מזכים אותי להיות קרוב על הרבני של אלום. אף אחד לא נמצא במחיצתם של אלה מקדשי השם. אני אומר לך, אני כן אעשה בשמיים. לא אנוח ואני לא אשקוט עד שאקח את המלשין הזה. ואני אזכה אותו להיכנס לגני שידע מה זה אלום אבו, את המלשין הזה. ואמר הגרף פטוצקי. שאל רבי אלחנן את חפץ חיים, ילמדינו רבינו, איך מגיעים לדבר כזה? מה קורה כאן? דברים מופלא. אם מתארים את הגדולה שהיה נתון בה, בלי שום בעיה, לא אישית, לא משפחתית, לא כללית, לא מדינית, התגייר. מה לרובץ חיים, דע לך, שהקודש ברוך הוא עבר על כל אומות העולם, והציע להם לקבל את התורה, והם לא הסכימו, אבל היו כאלה שכן הסכימו, יחידים. מהיחידים האלה, צומחים גרף פטוצק הלך. ומי דרגיסה? כשכל כלל ישראל עמד וצעק נעשה ונשמו, גם כן היו כאלה יחידים שלא אמרו נעשה ונשמו בלב שלם, או שלא היה במידה ראויה. מאלה כל המומרים והמשומדים והשורפים למיניהם. כך אמר חפץ חיים לרב אלחון. לבוא לקברו של הגאון, זה מביל הלא ראיין ממש. הוא היה אדם. הוא היה אדם כמו אנחנו. אבל האדם, הוא לא השאיר מקום פנוי מאדם. שליימוס, שליימוס. לא ברק הלך, לא ברק הלך. שליימוס. אוי אולי, אולי אוכויס המוני ובגיועים אולי, אולי רחם בתור שין כאן בווילנה אנחנו על המור רב חיים עזר אנחנו על המור רב רובר ואנחנו על המור רב שימן שלושת אלה אולי כאן זה מקום המסוגל להתפלל על הישיבות שיהיה יותר קל להחזיק אותה.
חמידו יודע על חגות הרחמה, שיפל תחינתו, זה קשה להחזיק את הישיבות, קשה מאוד. וכל אחד עם העניינים שלו, אבל צריכים להתפעל על כלל הישיבות. זהו המקום, הוא דאג לכולם, הוא דאג. הכתובת של כל הישיבות הייתה אצלם חיים מיזה. רבי ישראל צריך לזכור שכאן לא רחוק, כאן נראה הם תורים כאן. שהיה גן הגויינים. ליקוטים. ליקוטים ממכתבים. ספרים. וכל קטע זה הרי אור. מורה, אבא לפסה בלב. כל קטע זה אור. זורם אור מכל קטע. אוי אפשר לי ורואי דפשר לי, מהמוי לצדק להדוס אוי, רב הגוין הגורל בתוירו וחוכמה, רבי דו מנחם והרב הגוין רב מיישה רבינוביץ', שמש רייבד בקיל הקדוש הבילדה, נפטר במלויס מספר יומוב. שיהיה מליצשע. ילך בגט צלמו וסלוי לוי לוי ירדו וגם כי ילך בגט צלמו וסלוי לוי לוי מתוך החורבן הנורא שאין לו בכלל שום מובן במושגי אנוש, אין מושג אנושי שיכול להסביר כלשהו מהחורבן הזה. אתם רואים שהחורבן נעשה בלי מושג מובן אנושי, זה מכריז על בוירו אילו. אי אפשר כאן להסתובב שווי נפש. קשה מאוד להפוך את העניינים האלה למוצבים היסטוריים, דברים כאלה. חייבים את זה, תודה רבה. צריך לדעת מתי קרה, מה קרה. אבל צריך לדעת איך קרה, הקדוש ברוך הוא עשה כאן משהו. אז אנחנו צריכים גם לראות איך לשרש מאיתנו את הדברים שחס וחלילה גורמים לדברים כאלה. זאת תהיה האמת. אי אפשר להתעלם ממנה. הולכים כאן, דורכים על אדמה, מתחת לאדמה, הדם רותח. מתחת לאדמה, הדם רותח. לא יודע אם זה כאן או כאן או שם, אם זה תחת ההר הזה או הדר הפלוני, אבל מתחת להר שוכבים כאן אחים ואחיות, אבות ואימהות, סבים וסבתות. והדם שלהם רותח. ומישהו עשה את זה, והאכזר הזה עשה את זה. האכזר הזה נעקר מן העולם. האכזר הזה נעקר מן העולם. אני רוצה לענות על כך. כולכם יודעים אם זה נכון או לא. הוא לא נעקר מן העולם. אתם יודעים למה? משום שאנחנו גם לא טובים מספיק. ואנחנו צריכים להסתכל כל אחד על עצמו. פלוני לא יותר גרוע ממנו, והוא לא יותר טוב מפלוני.
כל אחד ואחד על עצמו יסתכל. וכאן במקום הזה צריך לדעת לאן יכול ייצור אנושי, ייצור אנושי בכל זאת. לאן הוא מסוגל להגיע לו, עלינו רחמנא ליצלן. ויצרויר בצרויר החיים אס נשמו יסייהם אדוינוי הוא נחל עושו יונוחו ושולוים על משכבום ונוימר עומי עומי השורס משורסי משורסי עליון אנו מלך מלכי המלוכים אנו מלך מלכי המלוכים צהבי למלוכך ומלאכי השורס משורסי משורסי עליון שיפקדוני ברחמים ויבורכוני בבוא יום, בבוא יום לביסי שיפקדוני ברחמים ויבורכוני בבוא יום, בבוא יום לביסי שאם אחד שכח משהו מהזכור של יום טר שיום טר יוצא בראש השונה מתי זה בראש השונה מעבר? יש עוד דברים שמעקבים. הדברים האלה, אם הוא שכח אותם בלילה, כתוב שבכל זאת צריך לחזור. אמנם זה שאלה, אביר הלוך מביא שתי עליות, מסתפק בזה, מחליטים שצריך לחזור. טוב, זה שלא אוכל הקדיש החרדי, זה מה הפשעת שלא אוכל הקדיש החרדי? הרי למחרת כשהעדים יבואו, אז מה הפשעת? זה הפשעת שה-א' מתחיל מהזמן שהמעדים באים, הרי א' מתחיל מהלילה. זאת אומרת שהתאריך, ודאי תמיד יתחיל מהלילה. אז מה שתלוי בתאריך, זה תמיד מתחיל מהלילה. רק מה שמתחיל מהיום זה רק החלי זקדושו שצריך לחול על ידי הקדוש הזמן. זה חב מקודש מקודש. המקודש מקודש הזה זה רק מה שאומרים אותו. ולכן מובן היטב, מה שאומרים הפוסקים, שאף מי שבלילה לא צריכים לחזור על יאללה מיורי, כי הם מכאן שצריך חלי בלילה. כי הדין של יאללה מיורי בראש חודש זה לא דין בתאריך. זה דין בתפילה ובאסכורה ובקדושה של ראש חודש. והקדושה של ראש חודש שחלה רק משעה שחלה הקדושה. אבל הדין הזה של יום טוב הוא דין של תאריך, מה שראש השון החל באלף תשעה זה דין בתאריך. התאריך הזה חלה מפריע. בדרך לתאום, בדרך לתאום, עמי ישראל. מתי אנחנו בדרך לתאום? אולי כדאי להיזכר. שבוע הבא, יום שלישי, ראש חודש, אלו. כל
ישוע קבע אותם. לימים היה סמל לעצינות. הוא הביא מטאוס את האויים הנכויים. יש לי הרושם שהאנשים האלה התאימו עצמם תמיד לשיטתם. השיטה שלהם הייתה לייצג בעצם הופעותם את הרעיונות שלהם. התוצאים היו מקפידים מאוד על סדר וניקיון. אבל זאת לא עיקר השיטה לדבר על סדר וניקיון, אני לא יודע כמה דיברו על זה. אבל זה נבע מאליהם, מתוך הנפש שלהם. התוצאים תמיד רצו להיות מחושבים. הם עשו כל דבר על פי תחשיבים וחישובים שעושים. כאן זה המקום של השם ברוך. רבי ספרי בלוך, רבי למאיר בלוך, רבי עזריאל הרשוביץ, אלה היו גדולי טאוס. אלה שנשארו אחריהם זה רבי למאיר בלוך ורבי מרדכי גיפטר, שהם עברו לארצות הברית, נשארו בחיים. התוצאים תמיד רצו להיות מחושבים. הם עשו כל דבר על פי תחשיבים וחישובים שעושים. התוצאים אמרו לתלמידיהם, וכך הם חילחו, שההיגיון של התורה הוא זה שעדיף צריך כל העולם להתנהל, כמו שהסתקו באורייסן בורו ארמה, היגיון של תורה הוא היגיון.
היסוד והפינה המרכזית של העולם. דרך אגב, דבר מאוד אמיתי. וההיגיון התרזאי זאת יצירה מקורית. אמר גם קודם הגאון הרב אריאלי, אומר, התרזך קירה. זה דבר מפורסם בעולם הישיבות. כשהיו אומרים משהו, היו המאבחינים, היו אומרים, לא שזה התרזך קירה, זוהי חקירה תרזאית. הייתה להם מעין איזה נוסח מיוחד, היה להם נוסח מיוחד, היה להם אורך מחשבה מיוחד, אבל הכל היה היגיון. הכל דבר, כל אחד מנסה להתאים עצמו לרב שימן, כי רב שימן, הסברות של רב שימן, הן לא סברות רגילות. משבחים מישהו שיודע, הוא מצליח לחזור סברות שלו. החינוך בישיבות היה בדרך כלל, וככה זה נשאר בכמה ישיבות, עד לעת האחרונה, וזה השתנה בארץ ישראל, ומי ששינה את זה בארץ ישראל היה הפנים שלו, שיעורים על הדף, כל עד אז, עד אז כל אחד היה צריך להילחם במלחמתה של תורה. השיטה הייתה שבחור משפשף את הבחור השני. בד בבד, חרב על הבדים. הגמרא מאוד מאוד סונטת באלה שנמצאים לבד, שעובדים עסקים בד בבד ולא עסקים עם חברותה. אבל חברותה זה לא מה שנקרא היום. היום עד החברותה, אדם לא מסוגל ללמוד לבד. הוא משתמש בחברותה כמו בשעון מעורר. מוריי ורבותיי, אנחנו חושבים שלשעון מעורר עושים אותו מאינסטרומנטים מיוחדים. בשביל זה יש שעון שמצלצל. חברותה לא נעשה בשביל שעון מעורר. חברותה נעשה כדי שאפשר יהיה להתווכח איתו וללבן יחד איתו עניינים. אז עיקר החברותה בישיבות האלה לא הייתה לצורך לימודים יחד, אלא לצורך התווכחות על מה שקורה אחר כך בעקבות הלימוד. מה הוא רוצה מן הלימוד? מה קשה לו? מה הוא מיישב? מה הוא מפרק? כך היו כל הישיבות מתנהגות עד שבאו התרזאים וחיפשו הרבה דברים. חיפשו גם בטרולוגיה של, של הטרמינולוגיה של הלשון וההיגיון של הלימודים. שיטת ההיגיון התרזאית היא שיטת ההיגיון, ושיטו גם במהלך. אתם יודעים שבגרודנה וטרלס היו שיעורים על הדף. והשיעורים על הדף היו ניתנים מעניין. רב חיים שמולביץ', בשעה שהיה בחור, הוא היה תלמידו, אחד מהתלמידים המובחרים של רב שימן, הוא היה תקופה מסוימת מופקד על ידי רב שימן לומר את השיעור הגבוה במכינה של גרודנה, ולפעמים כך שמעתי מהם המשפחה בשיעור א' בגרודנה עצמה. אבל הוא היה בחור בישיבה. הוא עמד ושמע בדחילו ורחימו את שיעורו של רב שימן. אבל הוא חזר על השיעור, ולימד את כולם לחשוב רב חיים בעצמו עד הרגע האחרון זכר את תורתו של רב שימן חזר. טרס הייתה שליטה גדולה מאוד. אני רוצה לספר לכם סיפור. נדמה לי שמספרים את זה על רב עזריאל הרשוביץ, שהיה אחד מאישי טרס. רב עזריאל הרשוביץ, כשהוא היה מחנך את בנו, קודם כל שיטתו הייתה שצריך להקפיד בבית על שני דברים. צריך להקפיד בבית שילד לא יזדקק לומר דברים לא נכונים. שלא יצא שקר מפיו, כי מתרגלים לדברים כאלה. ילדים אומרים כך, נדמה להם כך, נדמה להם אחרת. צריך לחנך שאומרים רק אמת. אפילו שקר של ילדים לא רצוי. זה היה דבר אחד. דבר שני, צריך לחנך, צריך לעמוד על החינוך. אבל רוב המחנכים, שם היה מדובר אם אפשר לפעמים לתת איזה סטירונת לילד. אחר כך זה התחלף, התהפך לבך. המודרנים חושבים שהם ימצאו את השאלה הזו. והם חושבים שהם יודעים. והם אומרים שאסור לתת מכה לילד. אני אגיד לכם מה אתם צריכים. מה רב עזריאל אמר, ואני אומר לכם מראש, אני חושב שהוא אמיתי.
אומר, רוב האנשים שהם נותנים מכות, הם משקיטים את המצפון של עצמם. הם לא דואגים לילד. הם לא יכולים לסבול שהילד שלהם או ילד אחר לא יקח וקח. אבל למעשה הם משקיטים את עצמם, זה חסר להם. זה לא חינוך, זה לא יכול להצליח. צריך לדאוג, לדאוג טהור, פלין. הוא היה, כשהבן שלו, הנכד שלו, הרבזי לרשוביץ, מתנהג לא כשואה, היה קורא את הרמה לו, קום מהר אינגלה. והיה מביד אותו על ידו. והיה אומר ככה, אינס, צווי, דרי, פיר, פימפ, זקס, זים, אחת, נעים, צן, יש כמן דרגי מפאץ', נדיר הפאץ'. עכשיו אפשר לתת לך סתירה, קח את הסתירה. עכשיו זה אמיתי. לא רגוע. עכשיו זה אמיתי. עכשיו זה אמיתי. עכשיו זה לא אכפתיות כזאת שקורה במקרה בגלל שאכפת דברים חיצוניים. והיה הרב אברהם יצחק בלוך. אני רוצה להזכיר את השמות שיודעים לנו. רבי יוסף לייב נמצא כאן, רב אברהם יצחק, אני יודע איפה. אבל היה עוד אנשים בטלס. היה רב, אלה שעברו לאמריקה, רב מוטל קאץ עבר לאמריקה, רב אלמיר עבר לאמריקה, רב עזריאל, שדיברתי עליו קודם, נמצא כאן באיזה מקום, אני יודע איפה. אבל בכל אופן, ראינו את רבי יוסף לייב. רב חיים טלזר, איפה נמצא? זה המקום של אבירי עולם. כשרב סברניזל הלך לעולמו, עמד הבן שלו רב הירש ואמר הספד במספר מילים. דוס איז גוון המנש. התייפר בבכי ולא הצליח לסיים את הספדו. כאן היה אדם. רבותיי, כאן שלט הסדר של המחשבה. אחד סיפר את לילו הראשון בכלם. הוא רצה להתקבל בכלם. הוא נסע מישיבה אחרת, והאדם הזה רצה להתקבל בכלם. הוא אומר, נכנסתי לישיבה, והייתה שעת מעריב. אף אחד לא הפנה את הראש שלו. כולם כאחד, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. אף אחד. אני נכנסתי, ישבתי. מתפללים, קדימה ואחורה. מתנועים קדימה, נועים אחורה. כולם קצב אחד, בלי להפנות ראש. אני יושב, פתאום נטרקה דלת בחוזקה. אני הסתכלתי, מה קרה שם? אבל מיד הפניתי את ראשי וראיתי שכולם ממשיכים קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. אף אחד לא יפנה את הראש לראות מה קרה שם. ידוע שרב חולון וסרמן היה במשך כל חייו, היה בברנוביץ', אבל היה באלול, היה נוסע לחופץ חיים. ויום נוראים היה בוחיצתו של החופץ חיים. אבל החופץ חיים הלך לעולמו, אמר מכונו וסרמן, יצט עוצר בחופץ חיים איברגטרון עם כלם. עכשיו מה שנשאר אחרי החופץ חיים זה כלם, הוא הלך לכלם כדי למלא את מקומו מה שרצה קודם אצל החופץ חיים.
זה היה רב רוחמה אמר, זה היה כלם, במקום הזה, במקום הזה. שקק חיים. כלם, מספרים, הסידה. למשל, מספרים. בכלם היה עניין של סידה, היה כיבוד. אחד הכיבודים החשובים ביותר, זה הכיבוד שאמרו לבחור שיתעתע את בית המדרש, נקוד את בית המדרש. בא אבא אחד, כך מספרים, אני מספר לכם, מהסיפורים האלה שהעם מספר, ובכלל אין אף כמין מה היה ומה לא היה, זה סיפור עוד אני למשל שמעתי מהסבתא שלי, ואני אומר לכם, אין אף כמין אם זה היה או לא היה, זה מראה ומעצב את הדבר, את התוכן של המקום הזה. בא אבא, אומרים, רוצה לראות משהו עם בנו, הוא רואה שהבן שלו, שכבר היה די מבוגר, כאן היו מבוגרים, עומד ומטטה את בית המדרש, מתפלא, אמר לו מישהו, וונדר צחנישט, אל תתפלא, דרבוס קר דו, קר דיוולט. למילה קר יש שתי משמעויות, משמעות אחת זה לטעתה, משמעות של יד להפוך את העולם. מי שמטעתה פה הופך את העולם, דרבוס קר דו, קר דיוולט. קלם זה שלטון המוח, שלטון המוח. מוריי ורבותיי, מה אני אומר לכם, אפשר לעמוד כאן ולספר על קלם? קיימות כלם, ככה נדמה לי. ואנחנו צריכים למהר קצת, אבל לא לפני. שעלינו לדעת שמכאן, האחרון בכלם היה רב דניר. ומכוח מה שם יש לנו את כולם, את הסוף המסלבות, את רב ירוחם, את רב חצקו, את רב אבא. גולדמר, אבא גולדמר נראה. אלה לא, ודאי, כל אלה היו כאלה, כל אלה היו כאלה. רבי אליעזר דסלר, רוצים לשמוע? אגיד לכם וורט של האבא של רבי אליעזר דסלר. כתוב בגמרא, מר גלה בקומי דרב. אין לו מבוא, אין בו לא יכילה, לא שתהיה, ולוי ולוי ולוי, אלא צדיק יש לי ואתה עשה את זה ושאר את זה במדרש. הוא שאל, מה זה מרגלה ופומי דרב? מרגלה, כמובן, כל יום היה עומד וחוזר על הדבר הזה, מרגלה ופומי דרב. מה זה מרגלה ופומי דרב? אני אומר כך, אני יושב כל הזמן בתלמידי בכנס. כבר שבועיים בשנה אני נוסע ללייפציג, שר זה מסחרי. נוסע ללייפציג, מציג בתערוכה את מרקולתי, שר עושה את הביזנס וחוזר. כדי להיות בלייפציג אני צריך לדעת גרמנית. אני לא יכול לדבר ליטאית. שם צריך לדעת גרמנית לדבר עם כל הסוחרים. למדתי גרמנית. אבל יעלה על הדעת שאני צריך לדעת גרמנית עם גרמטיק, עם דקדוק. מספיק שמבינים אותי. אני לא צריך לדעת את כל הדקדוק הגרמני. אז הוא אומר, מדוע? כדי שאני חי בכלם. אני נוסע לשבועיים לנהל מסחר בלייפציג, בשביל זה אני לא צריך לדעת דקדוק. אז הוא אומר, אין לו מה בו! אין בו לא יכילים לשתים לו לזה. אין לו מה. כאן אוכלים, כאן שותים. צריך לאכול, לשתות, לישון, ועוד ועוד ועוד. אבל כמה זמן, יורדים כאן ל-70 שנה, 80 שנה, אז צריכים לנהוג בכל המנהגים האלה. אומר, און גרמטיק! בלי דקדוק. לוחם בעלו רחמים יסתירי בסתר כנופו בלוי לומים ויצרויר ביצרויר החיים אס נשמוסום אדוינוי הוא נחלוסום יונוחו ושולוי מל משכבום ונוי מרומי לפעמים מרב הרבי ישראל השקט מדבר יותר מכל דרשה אחרת. בידוי מערוי. בואו נשתוק. אבל אני רוצה להזכיר מה שהזכיר לי הגאון רב אריאלי, שזה נכון, אני שמעתי את זה ודעתי, אבל שכחתי משום מה, שרב דניאל ביקש לכולם שיעשו ברכה בשם ומלכוס על המצווה של קידוש השם. אני הייתי רוצה, בואו, אולי אנחנו יכולים עכשיו לחשוב איך זה נראה כאן. אומרת רב דניאל כאן באיזשהו מקום, סביב עומדים מאות אנשים, נשים וטף,
וכולם מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצווה זו וציוונו לקדש את שמו ברבים. זהו הנוסח. כולם אומרים את זה. ואז קורה מה שקורה מה ש... כל הזמן הוא מבקש, עוד רגע, עוד רגע, עוד שיר, עוד שיר. כאן הם שאו אדוננו. יום אשר מולם ותרם כל יציר נבו היה סלבודקי, זה הרי שוקק חיים, חיים. אנשים הרי לא יודעים לחיות. אנשים היו שם כל כך שוקקי חיים, חיים, צריך לעלות על הדמיון, מאות בחורים. סלבודקי כבר הפכה אז, בזמן האחרון, להיות ממש עם הישיבות, שהייתה ישיבה שבה. אני לא יודע אם היו בה הכי הרבה בחורים, יכול להיות שבמירה היו יותר בחורים, אבל סלבודקי זו הייתה יצירה, הרי ממנה בכל מקום בעולם שיש מישהו. איפה הוא נוצר? איפה הוא נולד? נהיה בסלבודקי, סלבודקי. אבל כאן זה, כאן זה. אבל רק לעלות על הדרך, איך היו ככה, חדר למעלה, היה לה אור, היה כאן איזה חדר למעלה, מתארים את החדר עם חלום קטן, היה מסתכל על תוך הישיבה. אבל האוטר היה, מה הייתה גדולתו? מה הייתה גדולתו? איך הוא מזיד כל בחור במוחו? האוטר פשוט, הוא צם על בחורים, הוא צם תעניות. אמר לי, חמיר, חמיר זה חדר לברוך. איך שהאוטר היה צם על בחור תעניות, צם. האוטר היה נמצא כל היום בתלית וצפולין. ואמיר אמר לי שהוא צם כמה פעמים בשבוע, כל פעם על מישהו אחר. כדי שיתפתח עוד יותר טוב, כדי שיהיה עוד יותר... איזה מין תוכניות, איזה גימיקים רוחניים, אם אפשר לקרוא לזה כך. איך שהאוטר חשב במוחו. כל היום הוא רק קם מחשבות, איך לפתח, איך לגדל, איך לעשות. וכאן הסתובבו הבחורים, הבחורים דבוקים היו באוטר. אמר לי, חבי זכיני לברוכו, שיום שהאלתר לא היה קורא לו פויר, היה בשבילו יום עצוב. עצוב. היה, המחברים המקורבים יותר, היה מעין סונט בהם. כולם אהבו אותו, הוא רצה תמיד שיהיה מה שיהיה. האלתר לסלבודקי רצה יותר מסלבודקי. הוא בא אל רבי סלזלמן, הציע לו להיות ראש ישיבה, זה היה הדבר היוקרתי ביותר באותם ימים, במושגים, במילים שלנו. להיות ראש ישיבה בסלבודקי, רבי סלזלמן סירב. מה אמר רבי סלזלמן? איך אני יכול להסכים להיות ראש ישיבה כאשר יש לי גיס מבוגר ממני והוא גאון ישראל ומציעים לי ואני אלך ראש ישיבה והוא לא? הרי זה יעליב אותו. אני לא מסכים להיות ראש ישיבה. זה מה יש לשאול? תדעו לכם, זה בדוק ומנוסה. לברוא טוב. אבל האוטו מסלבודקי שמע את זה מרבי סלזלמן, כל כך מצא חן בעיניו, הוא אמר, תבואו שניכם! סומך בליבו. וככה באו שניהם ונהיו שניהם ראשי ישיבה. ורבי שמעון חי אמר, כך רצה, סוף כל סוף, אחרי שהם היו שניהם ראשי ישיבה, האוטו שלח את רבי סלזלמן לייסד ישיבות אחרות, וסלוץ, הוא שלח אותו להיות ראש ישיבה. סלוץ. כאן. תארו לעצמכם בלילות החמים, הלכו לטייל בחורים כאן, בלי מחשבות, בלי תוכניות, שמחים, עליזים, שמחה שמתה כאן בכל פה, שמחה שמתה, האוטו טיפח את זה, את השמחה. כאן הלכו בחורים כנראה כאן, יש טוב מכאן, אם הם יכולים ללכת לטייל.
אבל אלתר החליט שעוברים לירושלים, לארץ ישראל. ואלתר השאיר את הישיבה בידי חתנו. חתנו היה רבי זיקשר. רבי זיקשר גר בבית הזה של זמן. רואים את הבית הזה, הצריף הזה? שלדעתי, אני חשבתי על כל פנים, שכאן גר במור. עד עכשיו אני חושב, אם אתם עומדים כאן, לרגלות הבית שגר כאן רבי, לפי לחלונות של רבי. אני לא יודע אם הם אותם חלונות, חבר שלי, חידשו אותם. אני מסתבר, הנה אני לא יודע. רבי זיק זה פרשה בפני עצמה, אני זוכר שאמרתי פעם קודמת, כמה שנים, דיברתי כאן על רבי זיק, הייתי מלא שערה, רבי זיק, מלא ורק. כאן היו כל הגדולים, ומדי פעם עשו אקציות, והיו כל מיני חוכמות. זה הייצא לגרוג'נסקי, כמה פעמים שלחו אותו, לא היה מה לאכול. אז החדיר אותו מתחת לגדר, היה צריך לעבור, והוא היה ידע איך לעשות את זה, והוא הצליח להביא כמה פרוסות לחם, וכולם הודו לו מקרב לזה, הייצא לגרוג'נסקי, מכמה הוא היה, אני לא יודע, 15, 16, 13, אני אפילו לא יודע. ילד קטן, הוא היה, היא מספרת את זה גם בספר, איך שהוטלו עליו התפקידים ואיך שהוא עשה את זה. הוא באמת ילד מלא רגל. אני מזכיר אותו יבוד לחיים, אני באמת באמת מודה לו מאוד מאוד, כי הוא הביא לנו לישיבה, כשהוא בא לישיבה, הוא בא ילד שבור ורצוץ, עם הרבה ילדים. בתקופה ההיא, בתקופה שרב סיני אדלר הגיע לישיבה, ומאוד חרים הגיע לישיבה, הוא הגיע לישיבה, הוא לימד אותנו את האלתירו. הרב מעיין נשאר את זה ממנו. מכאן, ביום האחרון, הגויים לקחו והביאו את רב אברום לבית החולים כי הוא חלה. את הבן חונון נתקו להפור את הקורת הקשיעי כאן במהלך הדרך, באמצע הדרך היו יכולים לראות אותו מרחוק את הפורת הקשיעי שם קבעו אותו, שם הובילו אותו לעבר מפחת הבור שם ירו בו, שם הוא נפל לתוך הבור, שם הוא נשאר גופו נשמתו ורוחו עלו למרום ומשם התפזרה רוחו על פני כל הישיבות בעולם די אם נזכיר את הכבד שיעורי ואת הכבד סוהר. הרב אברום, שהיו בו באותה שעה כמה יהודים, נשרף חי בתוך בית החולים. כאן, בסלבון, בבית חולים כנראה מאותר, היה גם בתחילה. הייתי בא לרב אייזיק בשעה 4 אחר הצהריים בשבת, אז הייתי בא, בסוף כל סוף זכיתי שהיה לי איזה רקו, מה שנקרא, בגד עליון, שקט כזה. אבל חסתי על החוצה, והייתי לובש אותו על הכתפיים, לא הייתי מכניס את השרבול יד בשרבולים. היה לי איזה רגש מיוחד, הייתי בא. נשמעו סיפור. לא יכול להיות שאני מסתכל בצחוק, אבל בכל אופן זה כך. אני באתי על רבי זיק, המיל שלי על הכתפיים, החולצה שלי מאומללת כמו שצריך. אני רואה שהבחנתי בזה שרבי זיק מתלחש עם רב אברום פינחס. רב אברום פינחס ניהל אצלו את הגבוס, הוא היה אחיינו של רב אברום גרוג'נסקי, אברום פינחס גרוג'נסקי. אני הכרתי אותו. הוא לוחש לו, ואני רואה שבסוף קריאס עתירה בשבס הוא מכבד אותי בגלילה. אני ניגש לעשות גלילה, אני מרים את הידיים, הרקל נופל. הרקל נופל, אז אני לא יודע מה לעשות, אני מתחיל להתכופף, שותקים, רבי זיק עומד, ככה שותק, אני מרים את הרקל, שם את על הכתפיים, והולך לעשות גלילה, הייתי צריך להרום על קצה האצבעות שלי, לעשות גלילה. אני מתחיל לעשות גלילה, הרקל נפל עוד הפעם. פעם השנייה, אומר רבי זיק, נו נו. ברוך, היי פטוב דמרק, אני לא רציתי להרים את הרקל, אני אעקב את הציבור. ברוך, היי פטוב דמרק, הרמתי את הרקל.
ברוך. הנה תחצו אלטנם רקל, אבדי פליזוס. לא רצה שאני אוריד את הרקל בכלל. הוא נאפשר את תומטיטוס בורון. נהנה, נדעת נשת. נכון. אתה לא צריך ללבוש את הרקל. נגמרה הגלילה, נגמרה כל התפילה. אני קצת התביישתי, אבל כמעט שכחתי את זה. אחרי התפילה, אבו פירס ניגש ואומר, ביי זיקופתח. לא לראש השיבה. לא היה לראש השיבה. אף אחד לא קרא לראש השיבה. ביי זיקופתח. ביי זיקופתח. טוב, הרבה פעמים הבא לי קרא אותי, היה מדבר איתי, ניגשתי עליו. אמר, ברוך, אני יודע כמה אמא שלך משקיעה בקבוצות שלך. ואני יודע מה מתחילה בתוכך, אתה לא רצית להכביד עליה. אבל יש דברים שצריך לדעת שהם מוגזמים. המקום של הרקור זה הידיים בתוך השרבולים. ולא צריך להגזים יותר מדי עם החסות עם הדברים האלה. אגוטן שבס. מאז הידיים שלי היו בתוך השרבולים. זה אפשר לכם איזה שימת לב לרבייזיק לילד קטן. איזה שימת לב. הביקור הזה, בזכות זה שאנחנו נמצאים ליד קברוי, בזכות הקדשים האלה, בזכות אלה שנמצאים כאן, והקודש ברוך הוא ימלא רחמים על כולנו, למעלה בקושסינו, למעלה רחמים עלינו, לרפסינו, להחזיקנו, להחייסינו, ולמעלה כל משלס ליבנו, השתו בעגולו בזמן קורי ולמר עומד. עומד. אני מה שאני מבין, המקום הזה הוא לא של רמי השמחה. גם לפי זה שימד שם וכביכול הרצה שם. למעלה. הוא אומר, בן הגיבור הנרדווינסקי. זה אני מאמין לו, אבל הוא נשאר כמו שהוא היה. לא יודע מה הוא מבין ומה הוא יודע. רק שאלו אותו, אם זה בית כנסת, הוא אומר, דוי ניד גוון דרמי השמחה דרום. וזה אני חושב שאפשר להאמין לו, כיוון שזה כנראה לא היה בכנת של רמי השמחה, זה שהיה שלא הרוג את שלו. אבל רמי השמחה היה שם, אבל שימו לב, היו שני בתי כנסת, אחד ליד השני. אחד חסידי ואחד ליטאי. שני הגאונים האלה שהם היו כל אחד מהם, כאן כתוב לא הניח הרב כמו ישראל, לא הניח, כאן כתוב חד בדורה, חד בהרבה דורות. חיים יוסף שמריהו, חיים יוסף שמריהו, בן מרים, בן מרים, סועד עשירו, סועד עשירו, לאה בת חנה, לאה בת חנה, לאה בת חנה, הכל בעבור שכל הקור מספולן בעבור ונדב צדוקו בעבור בעזרת השם בלי נדר ובשחזה הקודש ברוך הוא עם הלרחמים עליהם להחלימום, לרפויסום, להחזיקום ולהחייסום ויש לכם מהיר מן השומיים ופוס הנפש ופוס הגוף השתו בעגולו ובזמן קורי ונאמר אומן! אמן! חיינו כל בייס ישראל עשוי בצור ושיר ובהיום ובהיבושו ברוך ומרחם עליהם יציא מצור ומרוך ומאפיין אלו שמושימו לו השתו בעגולו ובזמן קורי ונאמר אומן!
כשעומדים עכשיו על יד הרגת שובר ומייסים חבר, המבנה שנעשה לכבודם בוודאי נעשה בכוונה טובה וגם בתוצאה טובה, כי זה באמת מבנה שראוי לשמור. ראוי שיכירו את המקום שנמצאים הגאונים הענקיים האלה. אבל אני מוכרח לומר לכם שהבולט בדבר, כשהיו שניהם אחד ליד השני, לבד, שתי מציבות, בלי שום דבר שמאגד מסביב ומלמעלה או מסביב, יותר הבליט את הגדלות של שני האנשים האלה, שכל כמה שהיו גדולים, היו יחד, ואולי בגלל גדלותם הם היו יחד. התייחסו דרגת שובר למשל, היה ידוע שהיה פשוט, לא יכול היה לשמוע דברים קטנים, היה מזורזל, לפעמים לא עונה, לפעמים נוקט, לפעמים שובב. אבל תוך כדי כך היה כל כך טוב ומיטיב, טוב ומיטיב. מספרים על דרגת שובר, אני עוד חושב, אני מקווה שהוא לא יכעס עליי שאני מספר את זה כאן ליד הציון שלו. דרגת שובר לקח חתן לביתו, זה היה ציטרון הראשון, זה היה חתנו. בא בדוד. איך? בא בדוד ציטרון. ציטרון. סוף יום הבאה בפתח תקווה. דוד ציטרון הוא היה אחד מרבני פתח תקווה. היה לו בס יחידו. מי? היה לו בס יחידו, ציטרון. הבת שלו עומדת ושומעת איך שהחתן שלה מדבר עם השוור שלו. והחתן והשוור שלו מתבטא אליו בביטויים שהיה רגיל להתבטא. אחד הביטויים היה, אני לא רוצה להזכיר כאן, בר חי. אני אמר לו, תאטה! ירד מי. מיין חוסני זה? פון די פרדן? מהסוסים? אז הוא אומר, מיט מיינה פרדן מקסטו נוחסנו. עם הסוסים שלי, אתה יכול עוד להתחתן. אז מצד אחד הוא נהג כך, וברגע שני, כשמישהו היה צריך משהו, היה עוזב את השולחן ואת כל מה שיש לו, ועם כל המראה הנורא הוט שלו. הרי אומרים שכל המראה שלו, עם כל השערות שהיו לו מסביב, זה היה מחמד שציוו עליו, כי היה קשה לו, היה צריך למצוא משהו שחוגר את ראשו. יש הרי רב חיים בריסקי מספרים שהוא לקח תמיד איזה מגבת רטובה סביב הראש. הוא השתמש בתור מגבת, הוא השתמש בשערות של עצמו, הם היו כאילו סביב ראשו. ככה אומרים, שזה היה איזו פקודה של רפואה או משהו כזה. תראה, יש לו מראה מיוחד לרוגת שובר. היה עוזב הכל, ורץ ורץ ורץ, ומחטט בכל מקום ומוצא משהו, והיו פניו נוהרות כשהיה יכול לצאת ולתת כמה גרושים למישהו שהיה צריך משהו. הטוב שלו זה מרדיק. אבל שוב, הדבר הזה, של שני הגאונים האלה, שהם היו כל אחד מהם, כאן כתוב, לא הניח הרב כמו ישראל. לא הניח. כאן כתוב, חד בדורה, חד בהרבה דורות. שניהם היו רבנים בדווינסק. שניהם חיו מתוך יחד והערכה והערצה שלא יאו מיקי סופר. הקודש ברוך הוא ירחם על כולנו, כל אחד ואחד עם משאלותיו. כל אחד בדבריו האישיים, כל אחד ואחד מכולנו, זה באמת רגע מרומם וגדול, לעמוד על יד קברם של מאיר שמחה ורגת שובר. אנא, הפילו תחינתנו לפני אביר אילום, רחמו עלינו לטיבו ולברוהו, לאלול ולכסים ואוכסים את... אדוני הישועה, למרות מרוזה עושה לו, אדוני יצבו הישועה, למרות מרוזה עושה לו.
חופץ חיים, אוי היביומים לירוי סטוי. מי האיש החופץ חיים? מי האיש החופץ חיים, אוי היביומים לירוי סטוי. כעולם הזה, מעשים ממנו. עכשיו אנחנו באותו חלק של העולם, חלק מן העולם, שבעולם הזה אתם רואים, זה הם עושים את בית התרבות, גם זה חלק מן העולם. מה זה היה, כל אולם אחד? ודאי. אבל אנחנו נכנסים לכאן, ואנחנו, אני אסתדר, ואני אסתדר, אבל שתתנו לי, אני אסתדר, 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 אני אסתד
תרשו לי, אני הקוטן ברוי והנובה, אפילו הנובה שהיא מעוזה בעין, גם כן כדאי. אז הנובה כזאת גם אני רוצה לעשות מעבר הביסה. הכל נמצא חושב. לשבת כאן בפניכם אני לא מעיז. שבו. רוצה לומר לכם, זה קצת לדבר על רדנה לישיבה, עם הקשר של הישיבה עם החופץ חיים. החופץ חיים ייסד את הישיבה הזאת. החופץ חיים לא עמד בראשה. הוא לא עמד בראשה. אבל כל הבחורים וכל מה שהיה ברדן, בישיבת רדן, היה ברוחו של החופץ חיים. והכל היה יחד איתו. את החופץ חיים היו גם שואלים שאלות רציניות. סיפר לי נכדו של החופץ חיים. רב הילל שלנו, חברי רב הילל זקס. הוא סיפר לי את הסיפור הזה פעם. הכך שמעתי זה לא עוד מישהו, אבל זכות שמורה לו. הוא אומר לי שבאחד הפעמים הגיע לחופץ חיים על ידי הישיבה והמשגיחים, או מי שהיה כאן, תקופה מסוימת היה כאן משגיח, חברת קלרנשטיין. הגיעה אליו שאלה. באותם ימים היו, כל הלכות חלק גדול מן השבוע, בתחילה תמיד היו אוכלים ימים טק. והייתה אישה אחת שהתלוננה על התנהגות של איזה בחור, לא נאותה. אף פעם האוכל לא מצא חן בעיניו, אף פעם לא היה כך וכך. אבל יחד עם זה באה אליו עוד שאלה. באותו מעמד היה בחור שנכשל באווירה רצינית ביותר. אווירה חמורה. שאלו את החופץ חיים מה לנהוג? אחריות גדולה. והתשובה הייתה כך. זה הבעל אביר, חמור מאוד, אבל מוטל עלינו לגלגל איתו, להחזיר אותו למוטב. יכול עוד לצאת ממנו דבר גדול. אבל זה החצוף, אין לו מקום בבית המדרש שלנו. פסק הלוחה של החופץ חיים. אחד שמעיז, הוא מדבר ברגל גסה. מטלפיים גסה. נגד בעל הבוסטה שנותנת לו לאכול. עד כדי כך שהיא באה להתלונן, חצופים, אין להם תקנה, ככה אמר חופץ חיים.
למי שתרינו ימר רב חיים, ומביל דיקר עינוי. לא ראיתי דבר כזה. אבל רבי סזלמן הוא אמר, שכשהוא נמצא בשיעור, הוא יכול להגיד שיעור. הוא לא נמצא בשיעור, הוא לא יכול להגיד שיעור. כי רבי סזלמן זה היה נזקק לחופץ חיים. כאן! מה יש כאן היום? חורבן! אין רב. הייתם צריכים לראות, לשמוע, זה עוד לא זה, צריכים לשמוע ולראות. כל מקום כזה שמזכירים אנשים שלא מזכירים אותם הרבה, פעם אחת הזכירו כאן את הדין והיוני. כשהתורה חקוקה באישיות, המלך יענה שהרי הם הישיבות. הישיבה זה מקום מיוחד. זה לא יחתים של קיבוץ אנשים שיוכלו ללמוד הרבה מרב אחד או עוד מיני דברים המצאתיים כדי שיהיו חברים וכולו. הישיבה היא המצאה אלוקית מיוחדת שהקדוש ברוך הוא יכליל בתוך הישיבה סגולות שלא יכולות להיות במקום אחר שהוא לא ישיבה. הקדוש ברוך הוא נתן בו סגולות מיוחדות לצמוח ולבנות את האישיות של האדם. בא רב חיים וולוז'ין וביקש מהגוי מווילנה, בא אליו בהתלהבות עצומה. הוא אמר לו שהוא רוצה לפתוח ישיבה. אין צורך לחזור לאותן תקופות, איזה שעות קשות. היו אלה לישראל מבחינה רוחנית. אמנם היו אצלם ענקי רוח מיוחדים, אבל הרדיפות, ובפרט כל מה שנוגע לתורה ויראת שמיים, אמנם מצד כמה וכמה חוגים ביהדות היה כובד התירה, אבל ההמון התחילו עלינו להיגרר אחרי רוחות זרות. רב חיים וולוז'ין ראה
רב חיים וולוז'ין עצמו, זה אישיות בלתי רגילה, הוא גדול תלמידיו של הגר"א מווילנה. הוא גם העתיק את תלמידיו, בא אל הגאון, ובהתלהבות עצומה הוא אומר, יש לו דרך, והוא רוצה לפתוח ישיבה. אומר רב חיים, צריך מבנה מיוחד, שהוא יתאים לכל הרוח החדשה שאנחנו רוצים לעשות בישיבה. הוא היה בהתלהבות גדולה והגאון לא נתן לו רשות. הגאון לא התלהב, הוא לא אמר לו עשה. רב חיים לא בנה את הישיבה. כעבור שנה, נדמה לי, הוא עוד פעם בא אל הגאון ואמר לו, אני רוצה לפתוח ישיבה. אמר לה, הגאון לך, והקדוש ברוך הוא בעזרך. יש אומרים שהוא אמר לו, לך והושעיתו את ישראל. בלשון של התנ"ך. שאלו את רב חיים, הרי לפני שנה הגאון לא נתן לך רשות. מדוע נתן לך עכשיו רשות? אמר רב חיים דבר עצום. אומר רב חיים מוולוז'ין, בשנה שעברה הגאון חשש מתוך ההתלהבות שלי, הוא חשש מי יודע מה טמון כאן בכל הרצון. אולי יש שם בתוך הרצון הזה משהו אישי. ולכן הגאון לא התלהב, הוא לא התנגד, אבל הוא לא נתן לי רשות לעשות את הישיבה. אבל עכשיו, אחרי שאני באתי אליו עוד הפעם, ובכל זאת הייתי נחוש, ואמרתי לו את זה איך שאמרתי, והגוי מווילנה, בכל זאת, ראה שהמחשבה היא תאורה ונכונה כפי שהוא רוצה, אז הוא לא רק נתן לי את הרשות, אלא עודד אותי לעשות את הישיבה. הלך רב חיים והסתובב בכל עיירות ישראל, וקיבץ כספים, כדי לבנות את הבניין הזה. יש הרבה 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 מעשיות וסיפורים איך הוא אסף את הכסף, ממי הוא הסכים לקחת כסף, ממי לא הסכים. אחרי שהוא יסד את הישיבה, באו ונקבצו לכאן תלמידים מצוינים. אבל לשיא פריחתה של הישיבה, היא הגיעה לא בימי בנו רב יצחק, ולא בימי בן בנו, אלא בימי הנציב רב נצולה צבי יהודה ברלין, שהוא היה חתן של בן בנו של רב חיים וולוז'ין. אני אומר לכם, מי עבר רבי סי, הכוח של הנציב מוולוז'ין. אני הייתי אומר כך, לפתוח ישיבה צריך כוחות אדירים, בפרט ישיבה כמו וולוז'ין, שהיא ישיבה ורואים בחוש שהיא ישיבה של כלל ישראל. לזכור את הישיבה צריך כוחות שבעתיים, וזה מבל על הריים, וזהו חיזיון וגם הוירור לאסית. כשברקע שומעים צלילים של ליבה בירושלים ובארץ הקודש. ואנחנו עומדים כאן על יד וולוז'ין ואנחנו אומרים רחמונה ליבו בוי, כשהדבר נוגע ללב, בלי מרכאות. אבל ליבה עם מרכאות, רחמונה לוי בוי. חיים וולוז'ין, אתה אביהם של הישיבה. מכורך כולנו קיימים. באנו אליך היום, רב חיים. שמע רב חיים, אתה יודע כמה קשה לישיבות היום. זה המפעל שלך. הוא קשה. מי יודע?
אולי אפשר עוד יותר לפתח תירה. אנחנו לא סוברים שבשביל ללמוד תירה צריכים דווקא כל מיני רווחות ולוקסוסים. אבל בשביל מה התקיימו הרווחות אם לא בשביל התירה? רב חיים, כובד התירה איננו ברום המיילה, אם אפשר כך להתבטא. רב חיים, אנחנו מבקשים ממך שתפיל תחינותיך לבני כיסא הקובי על התירו, כי התירו הוא סוד קיומה של כלל ישראל. לא רק סוד קיומה. איך אמר תלמידך? תלמיד תלמידיך, רבו אומר, כשהוא עבר אצלו בישיבה, בקמניץ, וראה שני תלמידים שהיו דבוקים בו אחרי השיעור שלו, ואחד אמר לשני, מה אנחנו היינו עושים בלי תירה? הרי תירה זה כאוויר לנשימה. אפשר לחיות בלי אוויר? אי אפשר לחיות בלי תירה. בורבר עובר, הוא שומע את השניים, אחד אמר לשני כך, התירה כאוויר לנשימה. הוא פנה אחורה ומתרעם עליהם, אסור לומר כך. מה אסור לומר? התירה היא כאוויר לנשימה? התירה היא הנשימה עצמה. ההבחנה של רב עובר. ולענייננו, התירה נחוצה לכלל ישראל. בלי תירה אין כלל ישראל. וגם בלי כלל ישראל אין תירה. ובלי ישיבות אין תירה. נמצאים עכשיו בקומפלקס הגדול של ישיבת מיר. נדמה שאנחנו עומדים עכשיו על המרפסת של ישיבת מיר כפי שהיא הייתה מאז יסודה לפני הרבה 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 שנים, הרבה לפני ולוש. וכאן הגיע רב לזה יונו פינגו. כאן בעיירה מיר היו הרבנים גאוני גאונים, משפחת קמאי, אלה ברוך, צבי הירש, אלה ברוך היה שוור של רב לזיונו. על שמו נקרא רב אלה ברוך זכני לברוך. ידוע שישיבת מיר הפכה להיות בימי הכובשים הרשעים וזה נהיה לבית דואר. אנחנו נמצאים עכשיו כאן בבית דואר. והבית דואר הזה הוא שהיה פעם ישיבת מיר. אבל ישיבת מיר היה מקום צר מלהכיל את התלמידים ממאותיהם שצרו על בניינה. וידוע שישיבת מיר בנתה בניין אחר לישיבה. ודומה שזהו הבניין שהוא מולנו. דומה שבסוף ימיה של ישיבת מיר עברה לשם, למקום ההוא. שם היה אולם ענק, אתם רואים לאורך כל המבנה הזה. כאן במיר גלתה התורה בגלות האחרונה. בחורים בעלי טריסים במאותיהם היו דבוקים ברבותיהם. כאן בשבילים האלה הסתובב רבי ירוחם,
כאן בצריפים האלה מסביב האלה, יכול להיות שאפילו אלה ממש, גרו אישי הישיבה. כאן גר בזיון, כאן גר בצבי הירשקמי. כמה מקומות האלה, הבניין ממול הלבן, זה חורבה של בית כנסת עם שנוויה. מיר! כל המיר, בעיקר, ידעו שבראשו יש ראש הישיבה שהוא גאון וצדיק, אבל המשגיח עמד במרכז, זה היה מקום אחד ויחיד. מקום אחד ויחיד שקראו לו לא רב ירוחם, קראו לו המשגיח, אמרתי את זה כבר. הוא מיוחד שסביב המשגיח התרכז הכל ממש. יש התגעגעות למצבים כאלה. מדוע? מפני שרואים בחוש איך הרוח נמצאת במרכז החיים הגשמיים. אוי לי לאדוינו, אוי לי לאדוינו, אסתנו, אשפוך לפונו, צורסי לפונו. ישמי רח אבא ישאינו אבו הומי צגוי אין כמי שאהרון דובד ושלם וסורר רבקה רוחו ולאה. הוא יבורך וירפא ויצליח. אס. חזה הקודם אורחים על הרח ועליהם להחלימום, לרפויסום, להחזיקום, להחיויסום ולהצליחום ולסקסגום ברוכניאס ובגשמיאס בתוך שאר בני ישראל. יזגדל ויזגדי שמי רבון ואומו דברו כירוסי וימליך מלכוסי וחי יחוי נביוי וחוי וחיי וחובי Hashem Elohei Yisroei Teshuva Soi Lomi Vashuv Simba Sheviye Teshuva Kotziroi Lomi Voisin voi, sijo gitano, sovi adi voi Levorek lehevorek, sholloi shpei ome Ashuk simbach shevi Ayim yachoy shubakot ziroi lomi Voisin voi, sijo gitano, sovi adi voi Levorek lehevorek, sholloi